אני אומר את הדבר הבא. אני מעריך שאין שום סיכוי למתווה פשרה עם מנהיגי האספסוף שמנהלים את המחאה העבריינית. כן, מדובר במחאה עבריינית. מחאה עבריינית על פי היוהמ"שים לדורותיהם, חוץ מהיוהמ"שית הנוכחית, שבשתיקתה הרועמת, בחוסר המעש המוחלט, באי מתן הוראה לעצור את הפושעים, את העבריינים לכאורה, ש... שמנהלים את ההפקרות הזאת באופן יומיומי, הוא בראש ובראשונה העבריין האלים שמממן גם את כל העסק הזה, הכל לכאורה, אהוד ברק, החוסר מס, השתיקה הרועמת, שפירושה שהיועמ"שית עומדת בראש ההפקרות הזאת. כי אם לנגד עיניה מתרחשת ההפקרות הזאת, והיא לא עושה דבר, הרי שהיא אומרת למתפרעים, לפושעים, לעבריינים למיניהם, המשיכו, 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 אני מאחוריכם, אני נותנת לכם גיבוי מלא, לא אתן הוראה לעצור איש מכם, לאף אחד מכם לא יאונה כל רע. המשיכו להתפרע, המשיכו לעבור על החוק, המשיכו להסית, המשיכו לקרוא לעבריינות המונית. כי אני איתכם. כי אני איתכם. ואיך אתם יכולים לדעת שאני איתכם? אתם רואים? אני לא עושה כלום נגדכם. בכך היא מעמידה את עצמה בראש ההתפרעות הזאת. חד וחלק. היא כבר מזמן זכתה בתואר היועצת המשפטית הגרועה ביותר מקום המדינה. עכשיו, כמו יועץ משפטי קודם, מיכאל בן יאיר, היא מראה לנו את השחיתות הנוראה שהיא מצויה בה. למה השוויתי את זה עם מיכאל בן יאיר? כאשר נתניהו בממשלתו הראשונה, מינה את יעקב נאמן לשר המשפטים, כינס מיכאל בן יאיר, שהיה אז למרבה החרפה היועץ המשפטי לממשלה, איש שמאל קיצוני פנאטי, אין שמאל יותר קיצוני ויותר פנאטי ממנו, והוא כינס 400 פרקליטים, מפרקליטי, מפרקליטות המדינה ומכל פרקליטויות. המחוזות, כ-400, ואמר את הדברים המחרידים הבאים. להכניס את יעקב נאמן למשרד המשפטים כשר המשפטים, זה כמו להכניס חתול עם ציפורניים ארוכות לתוך חדר מגורים, סלון, הוא כנראה אמר סלון, לא חדר מגורים. שזה עתה נקנה בו ריהוט חדש לחלוטין. ככה הוא ישרוט את הריהוט, וככה יעקב נאמן ישרוט את משרד המשפטים. אף פרקליט אחד לא מחה על הדברים, וחלק מחאו כפיים. כמו לעורך דין חודק הבריון, שאמר, בכנס של הלשכה, לא פחות ולא יותר, שאם יהיה צורך הוא יוחס בנשק גם. לכן אנחנו, המחנה הלאומי, ובראש ובראשונה כמובן הממשלה, צריכה להיערך ליום פקודה. ומהו יום הפקודה? יום הפקודה הוא... היום, בו בג"ץ, הדיקטטורים של בג"ץ, באופן מופקר וחסר תקדים ביחס לכל מערכת כלשהי בעולם הדמוקרטי, יפסול את החוקה. יפסול חוקי יסוד. חוקי יסוד הם חלק מחוקה לעתיד. וכל אחד ואחד מהם הוא פרק בחוקה העתידית. ואין תג... ומי שרואה בהם בכלל חוקה זה מייסד ומחולל הדיקטטורה של בג"ץ, הלא הוא אייטולא החילוני ברק אהרוני. הוא קבע. שמדובר בחוקי יסוד שהם חוקה שהם מעל לחוקי הכנסת ואין סמכות לפסול אותם כלשהי ואם בגץ יפסול אותם כי אז חייבים לדאוג מבעוד מועד שהזרועות שיש בידם נשק במדינת ישראל, על פי חוק, קרי, המשטרה, השב"כ ושירות הביטחון, זאת אומרת, השב"כ, שירות הביטחון והמוסד, ראשיהם יצייתו אך ורק, והצבא כמובן, צה"ל. ארבעת הזרועות הללו שיש להם נשק, והם מזוינים מכף רגל ועד ראש בנשק, יישמעו אך ורק לממשלה כפי שכל החוקים המסדירים את פעולתם קובעים באופן חד משמעי. ולכן צריך להכין מבעוד מועד, אלוף בצה"ל. שברגע שהתברר שהרמטכ״ל לא מציית לממשלה אלא לדיקטטורים של בגץ, להדיח אותו במקום. הוא הדין לגבי מפכ"ל המשטרה, ראש המוסד וראש השב"כ. כי כפי שעולה מדברי נשיאים בדימוס של בית המשפט העליון, מחולל הדיקטטורה של בגץ, ברק, uh, היורשת שלו על אותו הכס, בייניש. בייניש אמרה, ייהרג ובל יעבור, ויש לבטל את כל החקיקה הזאת של הרפורמה. Uh, כלומר, היא אומרת לבגץ לעשות מעשה שלא היה כמותו בשום מדינה דמוקרטית, לבטל את החוקה. לבטל חוקי יסוד שהם כל אחד מהם הוא פרק בחוקה ואז ליצור משבר חוקתי כלומר למי הרמטכ״ל יציית לממשלה או לבית המשפט החוק אומר שהוא חייב לציית לממשלה הממשלה היא המפקד העליון של הצבא והוא הדין בעקבות החקיקה האחרונה לגבי המשטרה, כמובן גם לגבי השב"כ והמוסד. וצריך להיערך לזה, כי אנחנו רואים, מתנגדי הרפורמה כולם ללא יוצא מן הכלל, מתנהגים כאחות תאומה לאמא הרוצחת ממשפט שלמה. הם פועלים להחרבת המדינה, כלכלית, צבאית, מוסרית, מכל בחינה שהיא, הם פועלים להחרבת המדינה, מה שאני אומר שלושים שנה בהופעות שלי בתקשורת. השמאל ברגע שהוא מבין שהוא לא בשלטון, ומה שקרה בבחירות האחרונות הוא למעשה בלתי הפיך. כי הדמוגרפיה היהודית עושה את האפשרות של השמאל לחזור לשלטון לאפס, לאפס אחד מאופס וגדול כי אחוז החרדים, אחוז הציונים הדתיים, הכיפות הסרוגות, אחוז המזרחים, אחוז המסורתיים, הולך ועולה כל הזמן באוכלוסייה היהודית. והחילונים אשכנזים הולכים ומתמעטים באחוזים, לא במספרים, אבל באחוזים במספר הכולל של היהודים בארץ ישראל. ולכן, מה שקורה כאן זה בכלל, כמו עם האויב הערבי, הוויכוח הוא לא על שטחים, הוויכוח הוא על זה שהאויב הערבי לא מוכן להכיר במדינה כמדינה יהודית, נקודה. על זה הוויכוח. ולכן אין מה לדבר על פשרה. אין מה לדבר על פשרה. והוויכוח עכשיו איננו בשום פנים ואופן על סעיף כזה או אחר או על הרפורמה בכלל. לא זה הוויכוח, זה לא מה מעניין את אהוד ברק. מה שעומד פה להכרעה מי ישלוט במדינה? העם באמצעות הכנסת שבזין בחשבן העם היהודי הביס את השמאל הישראלי 64, 46 ולמעשה אפילו 64, 28 אפילו שישים וארבע אבל הכי הכי גרוע במרכאות שישים וארבע ארבעים ושש שבע מאות אלף קולות הבדל. האם הרוב המכריע הזה, הוא זה שישלוט כאן, או המיעוט או דיקטטורי פוסט יהודי פוסט ציוני שמאלני קיצוני פנאטי? האם באמצעות הטרור האזרחי שהוא מפעיל, זה טרור אזרחי. ההפחדות האלה, הניסיונות להביא לבריחת כספים, לחסימת כבישים, לשיתוק חיל האוויר, וצהל, כל הדברים האלה הם טרור אזרחי מובהק, טרור אזרחי מובהק. והשאלה האם הטרור האזרחי ינצח או העם היהודי ינצח? העם היהודי ינצח, ועוד איך ינצח.